אז למה צריך להרוז את המסר? זוכרים את הסרט שראיתי כאשר בן הזוג שלי סיפר לי על הסרט, הוא מאוד רצה שאני אגיד, כן, בטח, בוא נלך, זה בטוח סרט טוב אם יש עליו כבר שלוש המצות. כלומר, הוא ידע להגדיר את המסר שהוא רצה להעביר לי, את היעד שלשם הוא יביא אותי. הוא בעצם כבר חיכה לי שם. ליעד הזה אני קוראת תובנה. מבחינתי תובנה היא הדבר האחד הזה שהקהל שלי צריך לקחת איתו כשהוא יוצא מהחדר או מהשיחה. המחשבה היחידה שתלווה אותו כשהוא יוצא, והיא צריכה להיות ארוזה כמו שצריך. בסיטואציה של הסרט זה היה די פשוט, אבל מה קורה בסיטואציות יותר מורכבות? למשל, בסיטואציה שבה אני מציגה פרויקט מאוד מורכב, עם הרבה נתונים ואולי אפילו כזה שקצת מייצר התנגדויות מהקהל, או מה קורה כשאני הולכת לרעיון עבודה. בכל אחת מהסיטואציות האלה אנחנו מעבירים מסרים, וחשוב תמיד לארוז את המסר כמו שצריך. למה בעצם חשוב לארוז את המסר? הסיבה היא נורא פשוטה, המוח שלנו פשוט סוגר שלישיות. כן, ככה המוח שלנו עובד. כי אם יש יותר משלושה דברים, פשוט קשה לנו לזכור, ואנחנו גם לא יכולים ככה להפיץ את המסר הלאה. כאשר המסר לא ארוז, הוא מזכיר לנו רשימת פניות, ומי בכלל מסוגל לזכור רשימת פניות? עכשיו בואו תראו את זה תקף לכל דבר. קחו למשל את חיסוני הקורונה. הממשלה רוצה שכל תושב במדינת ישראל יגיד לעצמו, כן, אני חייב להתחסן, כי החיסון הזה יגן עליה בצורה מקסימלית לתקופה הנוכחית. על מנת שזה יקרה, ממשלת ישראל צריכה לתת הוכחות, מספרים, סיפורים, סיפורים מוכחים שהחיסון הזה אכן עושה את העבודה, אבל בסופו של דבר היא צריכה לארוז לנו את המסר כדי שנבין למה אנחנו צריכים להתחסן, ואותו מסר, התובנה, צריכה לעבור בצורה כל כך ברורה עד שנוכל גם להעביר אותה למישהו אחר. עכשיו אני אתן לכם משימה קטנה. נניח שעכשיו חופש גדול, ושמתם לכם במטרה להרוויח כסף. אתם גם יודעים בדיוק איפה אתם רוצים לעבוד ובאיזה תפקיד. ומחר בבוקר, בשעה 9, יש לכם רעיון עבודה עם הבוס. עכשיו אתם צריכים לרשום לעצמכם את התובנה שתרצו שהבוס ייקח איתו בסיום השיחה. זוכרים? הבוס שלכם צריך לצאת מהשיחה איתכם עם איזה תובנה, איזה וואלה, משהו שהוא לא הבין קודם. למשל, הוא יצא מהשיחה, ניגש למזכירה שלו ויגיד לה, וואלה, אני רוצה אותה לתפקיד כי השלוש נקודות האלה אחרי הכי, זה הדבר הכי חשוב. כאן נמצאות הסיבות שבגינה אני רוצה לקחת אתכם לתפקיד. זוכרים שאמרנו שהמוח שלנו סוגר שלישיות? זה אומר שצריכות להיות לכם מקסימום שלוש סיבות. אם יהיו יותר משלוש סיבות, הוא פשוט לא יהיה מסוגל לזכור. אתם יודעים מה? אני רוצה לתת לכם רגע דוגמה. אוקיי? כדי שתהיו בטוחים שאתם עושים את המשימה הזאת כמו שצריך. נניח שאני מתמודדת לתפקיד מנהלת שירות לקוחות בארגון מסוים. אני גם מגיעה עם ניסיון בתחום, אבל יש דבר אחד שהתפקיד הזה דורש, ולי אין אותו. מדובר באנגלית שפת אם. זאת אומרת, אנגלית שלי טובה, אבל זאת לא אנגלית ברמת שפת אם. יחד עם זאת, אני יודעת שאני מתאימה לתפקיד מהמון סיבות. יש לי ניסיון של מעל עשור, אני אסרטיבית, אני אדם של אנשים, אני מאוד שירותית, אני יודעת לבנות אסטרטגיה שתתאים למדיניות של החברה, אני יודעת לנהל צוותים. בקיצור, אין ספור סיבות למה דווקא אני. אבל אם אני אגש לרעיון עבודה ואני אספר למראיינת את כל הסיבות האלה, שלמרות הפער היא צריכה לקחת אותי בגלל הסיבות האלה, אני פשוט אתחיל לבלבל אותה. סיבה להניח שהיא תזכור רק חלק מהדברים, והיא לא תעביר לבוס שלה את המידע שאני רציתי במדויק. לכן, לפני הרעיון, אני יושבת עם עצמי, ואני מגדירה את התובנה שאני רוצה שהיא תיקח. כי ברגע שאני יודע להגדיר אותה, היא תהיה ארוזה כל כך טוב, ואז אני אצליח להעביר אותה בקלות למראיינת, ואחר כך אני אצליח להעביר אותה גם בבוס שלה. עכשיו, זוכרים שאמרתי שיש לי ניסיון, לי אני יסודי, וגם יורדת טוב עם אנשים, תתתתתה? עכשיו אני מקבצת את כל הרשימה הזאת, שלושה נושאים מרכזיים, ובהמשך כמובן שאני אדבר עליהם, אני ארחיב עליהם, אבל יהיו לי כמו שלושה נושאים מרכזיים, כמו שלוש כותרות. זאת אומרת, אני מגדירה לעצמי שכשהרעיון יסתיים, המראיינת תצא מהחדר ותגיד לבוס שלה, וואלה, למרות שאין לה אנגלית שפת אם, אני חושבת שהיא מתאימה לתפקיד, כי יש לה ניסיון של מעל עשור, היא עובדת מעולה עם אנשים, והיא יודעת לפתח אסטרטגיה. עכשיו שימו לב לשלושה דברים. המראיינת יצאה מהחדר עם וואלה. כלומר, משהו שלא הבינה קודם. החלק השני של המשפט החל בקי. זאת אומרת, הסיבות שתומכות למה בעצם היא תחשוב שאני מתאימה למרות הפער הזה. אני ארזתי את המסר לשלושה נושאים, כי אמרנו, אנחנו לא יכולים לדבר על הכל, אלא רק על שלושה דברים, כי זה מה שאני רוצה בסוף שהיא תזכור. אני מסוגלת לזכור מה עשינו שלושה דברים. אוקיי, אז איפה בא לכם לעבוד? תארזו את המסר שלכם עם וואלה בראשיתו, תמשיכו אותו בקי, ותגידו שלא יהיו יותר משלוש סרטות מרכזיות. בהצלחה.